המשפחה שלנו במשך 3 ו-4 שנים פחדו לבוא לכאן להזכרות. 3 פעמים חיללו לו את הקבר, 3 פעמים לוי גול. אנחנו מגדירים פה את התנועה להר הזיתים. אוקיי, זה מצוין. עושים פה הרבה אירועים, הילולות, אזכרות גדולות. אם תהיה תנועה, יהיה ביטחון. הכל ביחד. יש אנשים, יש ביטחון. אם יהיה ביטחון, תהיה תנועה. כן, בכל מקום אחר בעולם, אם היו אומות העולם מתנהגות לבית קברות כלשהו, היה זעקה יוצאת מפיהם. אנחנו יודעים עד כמה אנחנו זועקים כאשר מחוללים בתי קברות בארצות העולם ובאירופה בעיקר. אנחנו, הר הזיתים נמצא באזור מאוד רגיש, כאן רוב התושבים רוצים לחיות בשלום, מה להם לבוא ולפגוע, אבל יחד עם זה יש בתוכם פרובוקטורים, בעיקר גם ילדים שמוסתים, שבאים ועושים את אותם דברים שהמשטרה צריכה להתארגן והרשויות צריכים להתארגן על מנת לבוא ולמנוע את האפשרות הזו. לא יכול להיות שבמדינתנו, כאשר כל כך קל לנו להעיר לאחרים הערות, שאנחנו לא יכולים לבוא ולפעול נגד כל ונדליסט שרוצה לפגוע במישהו בגלל אמונתו או בגלל מוצאו או בגלל גזעו.